כולם מתייחסים לזיהום האוויר בחוץ, אבל מה קורה בתוך הבית? כולנו נעולים בבתים כבר הרבה זמן, וזה כבר מתחיל להשפיע. אולי כדאי שנתייחס לאיכות האוויר בפנים. איזה מכשירים מסוגלים לפתור את הבעיות האלה ולספק אוויר נקי גם בתוך הבית? מבחן השוואתי כדאי לכם לראות. המתמודדים כאן הם שיומי מ-3H, שהוא הזול יותר, תודה להמילטון, היבואן הרשמי של שיומי בארץ, שהביא לנו אותו. אחריו יש את קווי 1516D, שהוא קצת יותר עקר, שיומי 720, זה עולה סך הכל 1,000 שקל, מגיע מבאג, תודה להם שהביא אותו. אחר כך יש את הפקיר לומינוסו ב-1900 שקל, ואחריו הדייסון פיור הוט פלוס קול, שהוא עולה כבר 3200 גרסה שעם המפזר חום, או 2690 לגרסה שבלי המפזר חום. כל הנתון אם זהים זה רק אם מפזר חום או בלי. עכשיו את עניין העיצוב אתם תחליטו בעצמכם אם הם הכי אלגנטי, אני כבר אגיד לכם, אבל הקווי הוא הכי גדול והכי כבד, והשיומי הוא הכי קטן והכי קליל, אבל יש הרבה מאוד פערים לא רק בעיצוב, אלא גם במה שהמכשיר מסוגל לעשות. אבל בואו נתמקד כרגע בהאם הכי קטן או הכי פרקטי, לא, והאם הכי גדול או הכי טוב, גם לא. אז לפני שנצלול למה כל מכשיר עושה, בואו נסביר רגע מה ההבדל בזיהוי הזה שכל מכשיר מסוגל להגיע אליו. והמונחים הדבר הכי חשוב. PM2.5 חלקיקים בגודל 2.5 מיקרון. PM10, אותו דבר, 10 מיקרון. NO2, זיהום אוויר קלאסי. VOC, תרכובות אורגניות נדיפות, זה דברים שממש יש בבית, המון. צבע. טרי בעיקר פולט את זה, אבל גם לא כל כך טרי יכול לפלוט את זה. יכול לבוא גם מתרסיסים כמו דאודורנט. דברים שיש בבית שהם סטנדרטיים, שאולי אתם לא שמים לב אליהם, לגמרי יש. בנוסף, המכשירים האלה גם מודדים טמפרטורה ולחות. לשיומי ולדייסון יש את אמצעי הזיהוי הכי תקשורתיים מבין המכשירים במבחן. קווי פשוט מדליק אור שמשתנה בצבעים, ולפי זה אתם אמורים להבין מה מצב הזיהום, אבל הוא לא אומר בדיוק מה זה שהוא זיהה, רק שהוא זיהה. לפקיר יש את תצוגת לד המיושנת הזאת, וזה אומר גז, דאסט, וזהו. איזה גז? מה זה אומר? זה ה-VOC, זה NO2, אין לדעת. זה מזהה משהו וזה מיד פועל. לשיומי ולדייסון לעומת זאת יש את התקשורת הכי טובה. אז שיומי יש לו רק מד חלקיקי PM2.5. לדייסון לעומת זאת יש שלושה חיישנים. נותן לנו PM2.5, PM10, VOC ו-NO2. ולא רק שהוא מודד אותם, אם תאפשרו לו את זה דרך האפליקציה, הוא גם יכול לתעד אותם לאורך כל היום. אתן לכם גרף של מתי הערך של נגיד ה-VOC עולה, מתי הוא יורד, או סתם תיעוד כזה, נגיד בוא נע, איך שפתחנו את החלון כבר נהיה כזה, זה וואו, איזה דבר זה. עכשיו להבדיל מנגיד מעברר או מזגן, מתאר אוויר זה לא משהו שקשור לעונה. למרות שספציפית עכשיו באביב, הכי הרבה אלרגנים, הכי הרבה אבקנים יוצאים לאוויר, אז אתם רוצים שצריכת החשמל תהיה הכי נמוכה, ושהרעש, בלילה לפחות, יהיה הכי שקט. אז המכשיר הכי חסכוני פה מבחינת חשמל זה השיומי. גם החסכוני ביותר למצב מקסימלי. מבחינת מי הכי שקט, גם השיומי, אבל הרועש ביותר פה זה הקווי, והוא צורך הכי הרבה חשמל. לשיומי יש כולה פילטר אחד קטן, שהוא גם אבק וגם פחם פעיל, במסנן אחד, לא כזה גדול. לעומת זאת, הקווי מכשיר הרבה יותר גדול, עובד עם 4 פילטרים, ואת גם מסנן אבק פשוט, גם הפה, גם פחם, אז בוודאי שהוא צורך יותר חשמל, בוודאי שהוא עושה יותר רעש, הוא הרבה יותר גדול וחזק. אחד הסעיפים החשובים פה זה כמה מהר, והאם בכלל, המכשיר מסוגל לזהות זיהום. עכשיו, היות ואין לנו מעבדה אמיתית או גישה לאנשהו, כי אף אחד לא יכול לבוא הנה ואני לא הולך לשום מקום, אז פיתחתי איזשהו ניסוי קטן שירות כמה מהר המכשירים האלה מזהים חלקיקים באוויר. שמתי אותם בחדר שירותים סגור, הפעלתי אותם, ראיתי שהם על מצב ירוק, הכל פיקס. ואז הדלקתי נר באותו מרחק, ברגע שקיביתי השתחרר אשן, ואז מדדתי כמה זמן לוקח ברגע שהלהבה נעלמת ועד שהמכשיר מגיב. והמכשיר המהיר ביותר פה היה דווקא הקווי. ואחריו, השיומי, עם הפרש כזה קטן, רק אחרי 3 שניות ו-8 עשירית השנייה הגיע הדייסון לתגובה, ובסוף, אחרי 6 שניות, הגיע הפקיר. וזה די מפתיע, כי הפקיר בכללי כל הזמן מזהה הכל לפני כולם, דווקא את זה הוא זיהה הכי לאט מביניהם. בואו נדבר על החלק שמבחינתי היה לפחות נקודת התפנית במבחן הזה. כל חברה מצהירה
לעד איזה שטח המכשיר שלהם מיועד. שיום אומרים עד 45 מטר רבוע, המכשיר מתאים. הקורווי, הפקיר, עד 50 מטר רבוע, זה מה שמתאים המכשיר שלנו. ואז אמרתי, טוב, מה הנתון של דייסון? איפה המידע שלכם? המידע הזה לא מופיע בשום מקום. ואני אמרתי, מה הקטע? למה זה לא מופיע? עכשיו, כבר הכותרת ניתן לכם, כשחברה לא אומרת נתון שכל החברות האחרות אומרות, זה כי יש לה משהו להסתיר, ולאו דווקא כי הנתונים שלהם פחות טובים, אלא כי הצורה שבה הדברים האלה נמדדים, לאו דווקא מועילה למוצר שלהם, או גורמת להם לראות נחותים לעומת השאר, בעוד שהם לא. זה אנחנו תמיד רואים עם אפל, שהם לא אומרים הרזולוציה שלנו היא כזאת, אלא יש לנו מסך רטינה, שהטכנולוגיה שלהם היא שונה, ולכן קשה למדוד אותה באותה צורה. אותו דבר עם דייסון. דייסון לא אומרת בשום מקום, באף צורה רשמית, אין הצהרה חד משמעית, המכשיר הזה, הדייסון HP04, מתאים לעד שטח כזה. הם כן אומרים שהמכשיר נבדק בחלל בנפח 81 מטר מעוקב, שמה זה אומר בכלל? אני יודע כמה מטר רבוע יש לי בבית, לא כמה נפח יש לי שם. הם כן אומרים שהמכשיר מסוגל לעשות סרקולציה של אוויר בחדר, ואז בכוכבית למטה רשום בחדר בגודל 27 מטר. אני הלכתי לאמזון ומצאתי במוצר שבו מי שזה יש שמוכר אותו אומר שהוא מתאים לעד 55 מטר. ומכל גוף אחר, כן, וזה גם נתון מהחברה עצמה, נתנו לי כל פעם מידות שונות. איפה המידע הרשום? אני רוצה לראות את זה כתוב, לא פרשנות, אלא ממש מופיע, כמו שכל שאר החברות עושות. ואז הבנתי. יש בשוק מבחן בשם CADR, Clean Air Delivery Rate, שיעור משהו, אספקת אוויר נקי, משהו כזה. הפואנטה היא, זה מבחן שיש ארגון גדול שעושה אותו, ויצרנים מנדבים את המוצר שלהם כדי לעבור אותו, בשביל לקבל את הציון הזה. הציון אומר לך במפורש, מה השיעור שבו המכשיר הזה מסוגל לסנן אוויר ולתת אותו. אז המבחן נעשה בחדר בגודל 11.8 מטר רבוע, יש מעבר תקרה, ממש כמו פה, ויש פתח של אוויר, כמו ונטה, שמכניס אוויר נקי לחדר ושואב את האוויר החוצה. זאת אומרת, יש תחלופה של אוויר, שזה סביר, כי לא יודע, בדרך כלל אנחנו לא בחדרים אטומים, אני חושב. מבחינת דייסון, זה לא מבחן שהוא ריאלי. עכשיו, הם באים ואומרים, ואני אראה לכם, הם כותבים את זה חד משמעית בחוברת שלהם, מסננים אחרים מתוכננים כדי לעבור מבחן המעבדה בלבד, והם ממש מראים את המבחן עצמו. עכשיו, אני רוצה שנתעכב רגע על מסננים אחרים מתוכננים כדי לעבור מבחן מעבדה בלבד. מבחן המעבדה הזה הוא ה-CADR. זה המבחן שהם לא אוהבים אותו. אם תכתבו דייסון CADR, יש וידאו שלהם שמראה ספציפית את המבחן שהם עשו כדי להדגים איך הם צודקים ואחרים לא. אבל בזמן שהם אומרים שאחרים מייצרים מכשירים כדי לעבור מבחן, הם ייצרו לעצמם מבחן כדי שהמכשיר יעבור בו. אתם שומעים מה אני אומר? אחרים עושים מכשיר כדי לעבור מבחן, אנחנו עושים מבחן כדי לעבור מכשיר. המבחן שלהם נקרא פולר, וההבדל שלו הוא, בחדר גדול יותר, 27 מטר רבוע, יש יותר חיישנים בחדר, כן, אבל החדר אטום. למה זה חשוב שהחדר אטום בכלל? אם יש פילטר, מה זה משנה אם הוא אטום או פתוח, הפילטר שואב. וזה בדיוק מחזיר אותנו לנקודה בהתחלה. הצורה שבה המכשירים של דייסון עובדים, תגרום להם להיכשל במבחן CADR, בגלל שרוב האוויר בכלל לא מגיע לפילטר. איך זה עובד? העיצוב המאוד יפה, שאגב מספק אוויר מאוד נעים, לא ככה מכות של רוח, שואב אוויר מאחורה, הוא יונק אותו מפה, והוא לוקח אוויר פה מהצדדים ודוחף אותו, ורק חלק מהאוויר מגיע לפילטר פה למטה. זה אומר, וזה על פיהם, שהטכנולוגיה הזאת בדרך כלל מגבירה את האוויר פי 15. אז בתיאוריה הזאת, 15% מהאוויר שבחדר בכלל עובר דרך הפילטר. כל השאר פשוט נזרק. אז אם אתם בחדר פתוח, ובו יש את המעבר הזה, והוא דוחף את האוויר הלא מסונן החוצה, אז אתם חוטפים לפרצוף או whatever, אוויר לא נקי, אוויר שלא עבר סינון והרבה ממנו. ואם החדר פתוח, אז יש כל הזמן תחלופה, כך שחלק נכבד מהאוויר בכלל לא עובר סינון. אבל בחדר אטום, שזה מבחן פולר,
בסופו של דבר, האוויר יגיע, כי כמות האוויר בחדר סופית. הוא לא מתחדש, הוא לא מתחלף. אז לכן, המבחן CADR יגרום למכשיר שלהם להיכשל, לעומת מבחן פולר שהם המציאו, שיגרום למכשיר שלהם להצליח. אבל זה חשוב לזכור, דייסון לא משקרת. היא לא מספרת פה משהו שהוא לא נכון. המכשיר כן מסנן את האוויר. העובדה שהם לא אומרים את זה, העובדה שהם מדברים במטר מעוקב, או שהם מדברים במטר רבוע, אבל בהתאם למבחן שאתם צריכים את החוברת בשביל להבין, כי אני אגב לא מצאתי את האינפורמציה הזאת בשום מקום באתר. במשך כמעט 4 ימים ולילות חיפשתי וחקרתי וחפרתי ודיברתי איתם כדי להבין את זה. הם מסתירים את זה בכוונה, כיוון שזה גורם למוצר שלהם לראות פחות טוב. אז כן, כמסנן אוויר, הביצועים שלו פושרים למדי, אלא אם אתם עומדים בתנאים הספציפיים, ואז הפילטור שלו מעולה. אבל אלו לא תנאים אמיתיים, וכשהחברה אומרת שאלו התנאים היותר קרובים למציאות, לא, לא הם לא. אני חושב שאם חברה צריכה להשקיע כל כך הרבה מאמצים, ולספר לכם למה כולם טועים, ורק הם צודקים, יש להם פה משהו להסתיר. מבחינת איזה מכשיר יכול לשמש כמאוורר, הדייסון והקורווי הם הכי קרובים לזה. הדייסון הוא מאוורר לכל דבר. אפשר משלט רחוק לקבוע לו סיבוב בין אם הוא ישר מולכם, 45 מעלות, 90, 180 או 350 מעלות, שזה אדיר. הוא גם יכול להישען למעלה ולמטה, אז יכולים לכוון אותו. הקורווי גם אפשר לכוון אותו או שאוויר יצא למעלה או שיצא קדימה, אבל זהו, אין לו יותר בקרה מרחוק. יש לדייסון 10 מהירויות שונות, וגם הרוח שלו מאוד נעימה, אז הוא הכי מאוורר מבין כולם והכי פחות פילטר מבין כולם. אז בואו נדבר על עלויות. אז מסנן אוויר זה כמובן לא רק המכשיר עצמו, יש לו גם תחזוקה שוטפת ויכול להיות לא זולה בכלל. לשיומי יש פילטר אחד, הוא הפה משולב פחם והוא עולה סך הכל 145 שקל והוא מתאים לחצי שנה. לדייסון יש 4 פילטרים, זאת אומרת זה 2 הפה, 2 פחם והם ב-360, שזה מאוד חכם. זה גם עיצוב מגניב, עיצוב עגול כזה. הסט של 4 פילטרים עולה 340 שקל, זה אגב מה שדיברנו, גם נתון שלא מופיע באתר, אתם צריכים לפנות לחברה בשביל לגלות את זה. עכשיו לפקיר יש 4 פילטרים והם עובדים ב-6 שלבים. אז יש את הקדם מסנן, אחריו יש את האיונייזר, מסנן פלזמה, אחר כך יש את המסנן הפה, לאחר מכן מסנן פחם פעיל, זה הסטנדרטי שאנחנו מכירים, ובסוף מסנן TiO2, זה מסנן טיטניום, שעובד יחד עם תאורת UV, זה השלב השישי, שזה מסנן זיהומים כמו עובש וכאלה. עכשיו, לפי היבואן בארץ, כל הפילטרים האלה, כולם, את כולם אפשר לשטוף ולהשתמש בהם שוב, ועד לתקרה של 20,000 שעות. כל פילטר עולה 190 שקל, בסך הכל 690 שקל לכל הפילטרים ביחד, אם תקנו אותם. 345 שקל לשנה. לקורווי יש 4 פילטרים, ולכל אחד מהם יש אורך חיים קצת שונה. חלק זה כמעט שנה, חלק זה חצי שנה. בסך הכל זה יוצא 6 פילטרים בשנה, וזה 600 שקל בשנה. בשורה התחתונה, המכשיר הכי משתלם פה זה השיומי מ-3H. הוא מסנן אבק טוב מאוד, הוא די מתקדם טכנולוגית, אפשר לשלוט בו מרחוק, הוא נוח מאוד לתחזוקה, הוא מזערי בגודל שלו לעומת השאר, והוא גם די שקט, אבל הוא גם לא ממש מסנן דברים שצריכים בשבילם מסנן. זאת אומרת, אם אתם רגישים לאבק וזהו, אז מגניב. אבל הוא בהחלט לא פילטר פרקטי כמו הפקיר, המסנן הטוב ביותר פה, ואני יכול להגיד לכם שאני משתמש בו בקביעות מאז שהוא הגיע אליי, אצלי בשירותים, בגלל, תירגעו, אסרתי שם עובש, וריססתי המון חומר מסיר עובש, והחומר הזה מאוד מאוד חריף. הולכים להתלבש כולכם, כמו כאילו אתם הולכים לסופר, ובשביל שהוא לא יגע, לא באור, לא בעיניים, בטח לא בדרכי הנשימה. במשך הרבה זמן, החומר הזה היה שם פעיל ופלט עדים, והרגשנו אותם, והמכשיר זיהה אותם, שוב ושוב ושוב. סט הפילטר שלו מסביר גם את העלות הגבוהה, זאת אומרת המכשיר מסוגל להתמודד עם הרבה מאוד זיהומים שונים, אבל הוא גם הרבה יותר קר, הוא ל-1900 שקל, המחיר שלו עכשיו ירד מ-2200. 1900 שקל זה לא מעט בשביל מסנן מיוחד מכוער כמו שהוא, אבל הוא גם מסנן טוב. הוא עובד כמו שצריך, אומנם מגיב לאט יותר מהשאר, פחות בניסוי האחד הזה, אבל הוא באמת עושה את העבודה, וחוויית השימוש בו היא הכי פחות טובה. אם אתם רוצים פילטר טוב, אבל לא כל כך יקר, הקורווי זה אופציה מעולה. 1,000 שקל, שם את רוב הפילטרים הרלוונטיים, הוא כמובן יותר גדול, זה 8 קילו, הפקיר, הקורווי 12 קילו, אבל בחינת העיצוב הרבה יותר נאה, ובחינת הסינון הוא עושה עבודה טובה מאוד. אבל המכשיר הכי מתקדם טכנולוגית פה זה הדייסון.
יש לו את הכי הרבה אופציות לשליטה מרחוק, הוא מסוגל לזהות הכי הרבה סוגי זיהומים שונים, וגם מציג את המידע בצורה מפורטת. אם אתם צריכים משהו שקשור לסינון, הדייסון הוא לא הדוגמה בשבילכם, אלא דווקא הפקיר או הקורווי. לכל אחד מהמכשירים האלה יש את הבעיות שלו, כל אחד מהם מסוגל לתת פתרון טוב בהיבט מסוים, אבל המכשיר הכי רלוונטי לסינון אוויר זה הפקיר לומינוסו. אז אם אתם רוצים לראות עוד יותר לעומק, ויש עוד הרבה יותר חפירה, תאמינו לו, בהשוואה המלאה, יש לינק למטה או למעלה, יש גם סקירה כבר על הקורווי ועל הדייסון, ורוצים להעמיק בזה, וכמובן השוואת מחירים לכל אחד מהדגמים, כי המחירים שאמרתי לכם הם הרשמיים, והם בהחלט יכולים להיות נמוכים יותר, ונתראה בהשוואה הבאה.